הנחה של הרגל, ואין לך הנחה של... ולהרגיש את זה ממשי, וזה אין לך בכלל. אז מה זה ממשי? ממשי זה מה שאת חושבת עליו, מה זה ממשי? אם את ממש חושבת שהוא ממשי, אז הוא ממש ממשי? זה הכל, לא מעבר לכך. אם את תהיה פתוחה שיש פה פיל, אז יהיה פה פיל, תהיה פתוחה שאין, אז זהו, לא מעבר לכך. את יכול להיות פה משהו שהוא קיים, אבל בגלל שאת לא מאמינה שהוא יכול להיות קיים, את לא רואה אותו. ויכול להיות משהו שלא קיים, שבגלל שאת בטוחה שהוא קיים, את רואה אותו. אבל הוא לא קיים. כן. זה הכל מה נדמה לך שקיים. אבל הכל אצלי פה בעצם. כן. כל מה שאת רואה זה בראש שלך, אני לא בטוח קיים. אני בטוח קיים בראש שלך. לא, את יכולה להיות בטוחה או להבין שבראש שלך אני קיים. האם אני באמת קיים? איפה את יודעת? בראש שלי כן, אבל כי... נגיד, כולנו פה נראים לך בני אדם, כמוך, נכון? אז אנחנו רק בראש שלך קיימים. את היחידה שקיימת. את יכולה להוכיח שלא? איך את יכולה לבדוק? כל מה שקרה, קורה ויקרה לך זה בתוכך. כל מה שקרה לך אי פעם זה קרה בראש שלך. זה לא קרה בשום מקום, איפה זה קרה? שאת חולמת חלום, איפה זה קורה? בראש שלך. מה זה שונה? תביא לי דבר אחד וזה שונה מהחלום. אחד, במשהו אחד. הבדל אחד הכי קטן. אתה יכול למצוא שלך הבדל? אתם צריכים לשאול שאלה מעניינת. אם חלום... אני חלום, אתה מתעוררת. גם פה את מתעוררת. אבל כשאתה... אחרי 70 שנה. לא, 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 לא. זה לא נכון. בחלום, אתה לא יודע שאתה בחלום ואתה מתעורר. יכול להיות שהתעוררת שלשום ועכשיו חזרת לפה עוד פעם. כשאת בתוך חלום, את לא יודעת שאת עכשיו ישן ותכף תתעוררי. מבחינתך זה מציאות. אני אומר לך שבעוד 3 ימים, בעוד שעה על השעון, את פתאום תתעוררי ותראי שאת בבית בכלל. את איך את יכולה לדעת שלא? אין לך דרך לבדוק את זה. אין לך דרך לבדוק. מה את יכולה לעשות? חיים ארוכים, החלום יותר... לא נכון, לא נכון שאת בתוך חלום הוא ארוך לכל דבר ועניין. זה חיים ארוכים לגמרי. שאת בתוך חלום, את יודעת שהולך להיגמר לך זמן בעוד שעתיים? זה מאוד... התעלין למה ששאלתי, שאת בתוך חלום, את יודעת שהזמן הולך להיגמר? זה חיים, גם חיים ארוכים. נכון? טוב, אבל בחלום יש המון אפשרויות שאין בה דמיוניות. אבל בחלום זה נראה לך שהאפשרויות האלה נראות לך דמיוניות או נראות לך טבעיות? רק שאתה מתעורר לראות דמיון. כמה לא רואה דמיוניות? גם פה יש מלא דברים, אתה יודעת. פה יש לך דמיון אחד, ופה יש לך דמיון אחר, זה הכל. אני יודע שאני צודק. נו, אז במה זה שונה? זה לא שונה? אתם תשאלו שאלה מעניינת אחרת. אבל מה, מאיפה הגיע החלום? כאילו, נניח לי בחלום, מה אני מתכוון למי לחלום בכלל? אם אני יודע שאני הולך לישון, אני חולם, אז עכשיו אני מתעורר, ופתאום אני אומר, חולם. אז מה יצא מזה? לא הבנתי, אנחנו מדברים על הממשות של הדברים. האם זה ממשי? עכשיו, אם זה לא שונה מחלום, אז במה זה יותר ממשי מאשר מה שאנחנו מבינים ביחס לחלום? אם כשאתה מסתכל על החלום, אתה אומר, זה לא ממשי, זה סתם, זה לא באמת היה. אז וזה באמת היה. מה זה נקרא באמת היה? גם בחלום היית בטוח שזה היה וזה לא היה. אתה הבנת מה אנחנו מדברים? כן, אבל גם בחלום היה מישהו שחולם. אז גם פה יש מישהו שחולם. יפה, אז מי זה? אתה חולם, כן, אתה. גם אני חולמת, גם הוא חולם. לא, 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 זה את חולמת שיש איזה מישהו שאומר לך שהוא חולם. את עכשיו חולמת שיש מישהו שאומר לך שהוא חולם. לא, זה לא שכולנו חולמים את אותו חלום, זה את חולמת אותנו. מבינה? יש לך שיעור פרטי בתוך החלום שלך, סידרו לך אותי שאני אדבר איתך. ברצינות. יש לי דמיון מפותח. כן. לא, לא לך, למי שמדמיין את החלום. אז יכול להיות שאני... למי שחולם אותך. רגע, אם זה החלום שלי, אז אני זאת שחולמת אותך. אוקיי, אני העליון, לא את, זאת. זה מישהו אחר שהמקורי שלך יש לו דמיון כל כך מפותח, שהוא יצר את כל הדבר הזה. ראית מה זה? אבל אתם תשאלו שאלה מעניינת אחרת. הרי מה שקורה בחלום זה תמיד השתקפות של מה שקיים במציאות האמיתית שלנו. האמיתית שלנו, אוקיי? כאילו יש פה דברים, אבל בחלום אתה חולם דברים דומים למה שקורה פה. אבל אם זה חלום, אז זה כאילו מה? זה דומה למה? כאילו מה זה אותו דבר אמיתי?
עכשיו, בוא נניח שהיה טוב, אז יש עוד מציאות כמו שלנו, שאנחנו בטוחה, בסדר? אבל מה אותו אמיתי ראשון, מה הוא אותו הדבר האמיתי הראשון, שכל הדברים זה כאילו, שעל בסיסו נוצרים החלומות? זה בדיוק כמו ששאל... הבנת את השאלה? כן. כאילו, מה הוא אותו עולם אמיתי? נגיד שאנחנו מתקשיבים, זה יש עולם אמיתי? שמישהו חלם חולם אותנו, נגיד, בסדר? שאני אתן לך את הקרדיט, את חולמת אותנו, אוקיי? אבל השאלה היא זה, מה יש באותו עולם אמיתי ראשון? מה יש בו? זו שאלה, בדיוק כמו שאלה, מה קדם ליש? נכון. אותה שאלה בדיוק, כי החלום זה יש, וגם המציאות שכביכול אותו יש, היא סוג של יש. של ממשות, נכון. ממשות, כן. ואתה שואל בעצם מה היה קודם? אבל כאילו קולטים את העניין, כאילו? עכשיו, אני נגיד שאני חיפשתי את עצמי, חיפשתי את זה מרחאות, הכל זה מרחאות, אז אני הייתי בטוח, כאילו כמו שיש מצבים שבן אדם בתוך חלום, והוא יודע שהוא בתוך חלום, הוא מנסה לקום והוא לא מצליח. אוקיי, יש, באליסה בארץ הפלאות בסצנה האחרונה רודפים אחריה, מנסים להרוג אותה, ואז היא באה, היא רצה לתוך הדלת, וכולם מנסים להרוג אותה, כאילו המלכה ומלא דברים. והיא בורחת, והיא מסתכלת בתוך החור, והיא מנסה לצאת מהדלת, היא כאילו באה לפתוח, מישהו ראה את זה, את הסצנה? אוקיי, בכל מקרה, היא באה לפתוח את הידית, והיא רוצה לצאת החוצה, לצאת לעולם האמיתי. אז היא אומרת לדלת, תיפתח, תיפתח. אז הדלת אומר לה, אבל את בכלל לא נמצאת, כאילו, אבל את בכלל לא נמצאת פה. כאילו, אבל את בכלל לא נמצאת פה, למה את צריכה לצאת מפה אם את בכלל לא נמצאת פה? אז היא אומרת לה, מה זאת אומרת, אתה לא נמצאת פה? אז הוא אומר לה, תסתכלי. אז היא מסתכלת דרך החור של המנעול, ואז היא רואה את עצמה, ישנה. היא כאילו רואה את עצמה, ישנה שם, מתחת לעץ, ועכשיו רודפים אחריה. אז היא צועקת לעצמה בחוץ, אליסה, תתעוררי, תתעוררי. כאילו היא צועקת לעצמה בחוץ, תתעוררי, תתעוררי, ואז היא מתעוררת. אז היא מתעוררת, אוקיי? למרות שיש בזה שכל, אבל זה לא אמיתי. כי אם היא הייתה בטוחה שהיא ישנה בחוץ, היא לא הייתה רוצה לברוח, כי מה אכפת לך? אם היא באמת הייתה סגורה על זה שהיא ישנה בחוץ, אז תשארי בפנים, מה יכול לקרות לך? מה את מפחדת מהמלכה? בחוץ נמצאת, ראית את עצמך בחוץ, מה יכול לקרות לך? אבל בכל מקרה, אני נגיד שחיפשתי את עצמי, אני מבחינתי הייתי בטוח ב-100% שיש עוד איזה עולם אחר, והתנהלות מזה, ואני במקרה נפלתי לפה, באיזה סיפור, ועכשיו אני רק כאילו צריך איכשהו להתעורר מכאן. ואתה לא יודע איך תתעורר, מה אתה יכול לעשות עכשיו, למה? שלום בן אדם לא באמת יכול להתעורר. למה הוא לא יכול להתעורר? למה נגיד בן אדם שמתאבד או מת או כזה, למה הוא לא באמת יכול להתעורר למציאות האמיתית? הרבה בטוחים שכשהם עוזבים את הגוף הם מתעוררים למציאות האמיתית, נגיד, אוקיי? אין מציאות אמיתית. כן, זהו, כי אין מציאות אמיתית, כי כל זמן שאתה קיים כמשהו נפרד, אתה תמיד נמצא בסוג של אשליה של נפרדות. אז אם האחדות או מה שזה לא יהיה היא המציאות האמיתית, אז אתה לא יכול בשום דרך לעשות משהו שיעלים אותך. כאילו, מה אתה יכול לעשות שיגרום לך לא, כאילו, לא להיות קיים? נגיד שעכשיו אתה רק יכול לעבור מחלום לחלום, אתה לא יכול להתעורר. עכשיו, בסיפורי מעשיות, יש מלא דימויים של רבי נחמן, מלא דימויים. זה בעצם, זה סוג התיקון שאנחנו צריכים לעבור? כן, משהו כזה. אתה אומר שאי אפשר. אבל הנה אפשר. למה, אז אני מגלה לך איך. הייתי חשבתי שאי אפשר, אבל יש דרך. רבי נחמן דיבר הרבה דיבורים עם אנשים, וזה לא עזר להם כל כך, כפי שאנחנו רואים. אז הוא אמר, תראו, הדיבורים שלי לא עוזרים, אני לפחות אספר לכם סיפורים, אולי מהסיפורים תבינו משהו, אוקיי? עכשיו, בסיפורי מעשיות, לספר סיפורי מעשיות קוראים, סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. הספר סיפורי מעשיות של רבי נחמן, הוא אמר שזה לא ספר סיפורי מעשיות, זה ספר סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. שמה הכוונה משנים קדמוניות? אז רבי נחמן מסביר שיש, ואני לא זוכר איפה זה כתוב, אחרת הייתי פותח את הספר ומוכיר לכם. הוא אומר, יש שני סוגים של סיפורי מעשיות. יש סיפורי מעשיות רגילים, ויש סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. מה הכוונה? תגיד ששמע תורה חדשות, זה סיפורי מעשיות, מספרים לך מה קרה. זה עזב, זה. עכשיו, כמו נגיד שם סיפור שעכשיו הולכים לעלות נגיד את המחיר נגיד של הביצים. עכשיו איך זה קורה? אם אומרים לך, הולכים לעלות את כל המחירים, וזה היית עושה הפגנה. אז הוא יכול, לא, כל פעם נעלה לך קצת. אתה כאילו מתרגל עוד קצת, עוד קצת, עד שבסוף נמשך כלום. כי אם בבת אחת אומרים, טוב, עכשיו חותכים לך את הכל ב-20%.
את הכל ב-20%, זה לא מתאים. אז אני חלב, תקשיב, עכשיו מעלים את זה, עכשיו מעלים את זה. תקבלו איזה שיטה לסלאמי. כן, אז צריך לבם. זאת אומרת, טוב, מה, נריב איתם בשביל 3%, נריב איתם 2%, בסוף לא נשאר לכם כלום. בכל מקרה, זה נקרא, ככה זה עובד, כאילו בוא נצא בזה קצת, נו, מה יקרה? אז קצת. אז קצת. קצת. כן, אתה אומר, מה, עכשיו אני אתחיל לריב עם עצמי בשביל הטעות הזאת? אז זה טעות קטנה. טוב, הרגלנו אותו לטעות קטנה, עכשיו אני אעשה טעות יותר גדולה. ואז הוא בסוף מגלה שהוא נמצא איפשהו, זה כמו סטייה קטנה. אם אתה נגיד טס לחלל, ואתה טיפה, אתה טיפה מכוון הצידה, אתה מגיע ל... אתה ממשיך לסרט... לא, אתה לא מגיע, אתה ממשיך לרחף בחלל. רק אתה צריך למצוא איכשהו טריקים לחזור. בכל מקרה, זה נקרא סיפורי מעשיות רגילים. אבל יש סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. מה הכוונה משנים קדמוניות? הכוונה סיפורים שמספרים לך מה היה לפני בריאת העולם. מה היה לפני שהיית. מה היה מחוץ למנגנון. עכשיו, כל הסיפורים של רבי נחמן, נגיד שבת מלך הלכה לאיבוד, על בן מלך ובן שפחה שהתחלפו, שהיה בן מלך שהוא חשב שהוא בן של שפחה, ובן השפחה חשב שהוא בן המלך, כל הסיפורים האלה זה הכל דימויים שאמורים להזכיר לך שיש עוד מציאות. כאילו, בן אדם נמצא פה במציאות ובטוח שזה מה יש וזהו. אבל לא כולל שיש עוד עולם שלם ודברים שלמים. אפילו בגשמיות, אנשים פתוחים מסתכלים נגיד על העיר, או תראה איזה עיר גדולה, תראה איזה מדינה גדולה אני חי. מה זה מדינה גדולה אתה חי? ואתה מסתכל קצת מרחוק, אתה רואה את כדור הארץ איזה קטן, את השמש איזה קטנה, את הגלקסיה שלנו איזה קטנה. כל הדבר הגדול הזה, ואתה היית בטוח שזה גדול. מה זה גדול? כי אתה כל כך, המוח של הבן אדם חושב כל כך בקטן, שזה נדמה לו דבר גדול. והוא לא קולט שיש איזה דבר ענק, שבתוכו אתה איפשהו שם נחפש אותך, איפה נמצא אותך בכלל. זה ניבור, יש לו סיפורים, יש לו סיפורים, ועשו לי, ואני רוצה, וככה, מה אתה? יש יקום ענק, שיש בתוכו מלא כוכבים שמרחפים, ואתה נמצא באחד הכוכבים, אתה בלגן, ואני רוצה, וכל מיני סיפורים, אוקיי? אבל כמה שזה נראה לכם גדול העולם, כל המקום הזה, גדול, זה גדול כל המקום, כל היקום, כל הכוכבים, זה גדול נראה. אבל זה כלום, ביחס לשום מקום, ביחס לדבר הגדול יותר. כי כל המקום כולו נוצר מהמפץ הגדול, אבל המפץ הגדול הוא רק נקודה בתוך השום מקום, בתוך מה שהיה לפני המפץ הגדול. כאילו כמה שזה נראה לנו גדול, יש לך עוד אינסוף יקומים בגודל שלנו. יש לך משהו יותר גדול מכל היקומים האלה, שהוא כאילו המחוץ לכולם, שהוא מקיף את כולם, ויש מציאות שלמות. עכשיו, אבל רבי נחמן אומר שהבן אדם, אם הוא עומד מול הר גדול, נגיד בן אדם עומד מול הר גדול, הוא רואה את ההר, אבל אם אתה שם לו מטבע קטנה על העין, הוא לא רואה את ההר. מטבע קטנה ככה שם על העין, הוא לא רואה את ההר. מה רבי נחמן? עכשיו, מה רבי נחמן אומר? שהמטבע הקטנה מסתירה לך את ההר הגדול, התאווה. רבי נחמן מדבר על הנושא של תאוות ממון, הרצון שלך להשיג כסף, שזה כלום, כאילו מה, אז יהיה לך כסף, תחיה פה עוד כמה שנים, כאילו מה העניין, אבל זה מסתיר ממך את מה שיש פה. כאילו יש פה עולם שלם, התרחשויות שלמות, עניינים שלמים, ובן אדם כאילו תקוע בדמיון שלו. עכשיו, אז בכל מקרה, עכשיו, הדימויים שהוא מביא שם בסיפורי מעשיות, זה דימויים שהם לא קיימים בעולם שלנו. נגיד, הבת מלך שלך לאיבוד, המשנה למלך ראה אותה. איפה הוא ראה אותה? אצל מלך. והיה שם משרתים והכל וכו' וכו'. מה הגיון אומר? שאם הבת מלך נמצאת אצל מלך, אז טוב לה. אבל היא אמרה לו, תדע לך, המקום הזה הוא לא טוב. למרות שהוא נראה מלך, אבל הוא לא טוב. והיא אמרה לו, איפה אתה צריך למצוא אותי? בהר של זהב ובבצר של מרגליות. כן, הבת המלך אמרה למשנה למלך, אם אתה רוצה למצוא אותי, תחפש הר של זהב ומבצר של מרגליות. מה היא בעצם התכוונה להגיד? לא, תחפש מקום שלא נמצא בשום מקום. איפה יש הר של זהב ומבצר של מרגליות? כלומר, תחפש בשום מקום שם אני נמצאת. ואז כל הבעלי חיים, הוא שאל את כל הבעלי חיים בעולם, איפה יש הר של זהב? אמרו להם. אז הוא שאל את כל הציפורים, איפה יש הר של זהב ומבצר של מרגליות? אמרו להם. אז הוא שאל את כל הרוחות, שהרוחות יש בכל מקום רוחות, את כל האוויר, איפה יש הר של זהב? אמרו להם. אז רצו שהוא יתייאש, אבל הוא אומר, אם בת המלך אמרה לי שיש, אז יש. לא משנה מה, אבל כל הרוחות, הנה כל החיות, כל הציפורים, כל הרוחות אומרות לך, אין, עברנו בכל עולם, לא מצאנו. אין דבר כזה, אין אפשרות לתעלים את עצמך, אין דבר כזה להגיע לשום מקום, אין אפשרות. והוא לא יתייאש.
ושזה כאילו זה מצב שבו הבן אדם, הוא מצד אחד לא מתייאש, אבל מצד שני אין לו איפה להתקדם. כאילו, טוב, מה הוא יכול להתקדם? כל הרוחות בעולם אמרו לו, תקשיב, אין, מה, איפה הוא יחפש? ופתאום במקרה, אחרי שהוא בוכה, פתאום באה רוח אחת שאמרה, או, אני אחלה, או באה איזה רוח. אז שאלו אותה, איפה היית? אז אמרה, בדיוק עכשיו לקחתי את בת המלך להר של הזהב עם צח של מרגליות. אמרו, בדיוק את. אז היא לקחה אותו לשם, והוא גם להוציא אותה מיד. עכשיו, מה הכוונה? קודם כל אתה מבין שאתה נמצא בכלל בשום מקום, ושאני האמיתית שלך נמצא בשום מקום, ושאתה בכלל אמור להתחבר למשהו שהוא לא, לא הגיוני להתחבר אליו. זה כמו שהחכמים, בסיפור אחר של רבי נחמן, הם גילו שהעץ הכי טוב בעולם נמצא, הם כאילו התחילו ללכת, ואז פתאום שהם התקרבו למרות שהוא נמצא בשום מקום. אז איך אתה יכול ללכת לשום מקום? אז זה נקרא הר של זהב ומצח של מרגליות, זה כאילו דימויים לא אנושיים, או נגיד בן מלך שעשו אבנים טובות, או כל מיני דימויים כאלה שכאילו זה לא קיים המציאות שלנו, אבל זה מציאות שלמה שקיימת. וגם אחרי שהרוח הביאה אותו להר של הזהב ומצח של מרגליות, זה לא שישר הוא הוציא אותה. רבי נחמן אומר, ואיך שהוציאה לא סיפר, או בסוף הוציאה. רבי נחמן לא מספר איך הוא הוציא את בת המלך, אבל הוא הוציא אותה. אבל רבי נחמן כתב שם, כי צריך לשום שכל כדי להוציאה. רבי נחמן אומר, אם אתה רוצה להוציא את בת המלך, אתה חייב שכל בשביל הדבר הזה. כי הגאולה של בת המלך זה תהליך שכלי. כי בסופו של דבר החוויה היא סובייקטיבית. הבנה. כי בסופו של דבר החוויה היא סובייקטיבית. ולכן זה חייב להיות תהליך של התבוננות. עכשיו מה שאני בעצם בא להגיד, שמבחינת כל אחד ואחד, הוא צריך להבין שיש מציאות אחרת בכלל, למרות שזה נראה סגור שזה העולם שלנו, ואין אין יוצא ואין בא. אתה לא יכול לצאת מפה, לא יכול, כאילו אין, לא ראית מישהו שבא משום מקום לפה, נכון? למרות שהכל משום מקום, הנה, הכיר את זה משום מקום, אני משום מקום, הכל משום מקום, כן? אבל השום מקום הזה זה גם כן מקום, גם שם יש משהו. חוזר שבאת לפה משם, כאילו גם, אתה יודע, כאילו אם פה יש שולחן, זה אומר שגם שם יש שולחן, אולי בצורה אחרת, זה כמו נגיד, אי אפשר לעבור את מהירות האור, כי אם אתה עובר את מהירות האור, אתה כאילו נעלם, בסדר? עכשיו, או נגיד, אי אפשר... אין שם שולחן, למה יש שולחן? יש הפוטנציאל של שולחן. זה, זה בעיניך. הפוטנציאל של השולחן שלך. אבל מבחינת מי ששם, שם זה הפוטנציאל הממשי. אתה הפוטנציאל. רגע, אם הוא אין מקום בעזרה, אז איך יש שם ממש? תקשיב, אם שם יש פוטנציאל, אז אומר שמנקודת המבט ששם, הפוטנציאל הוא הממשי, ואתה הפוטנציאל, אתה לא קיים. שם הפוטנציאל הוא קיים, אתה בכלל זה שלא קיים. תבין את הכיוון? מבחינתך, אתה אומר, שם זה הפוטנציאל, אני הממשי. רגע, סליחה, בואו נעשה סדר. כן. אם אין זמן ואין מקום, אז למה שיש שם ממש? ולא פוטנציאל. יש שאלה אחרת, אבל אתה אמרת קודם פוטנציאל, נכון? אני רוצה לדבר איתך על הפוטנציאל. אתה מבחינתך, יש פוטנציאל של המציאות, ויש את המציאות שהיא ממשית. הפוטנציאל הוא לא ממשי, נכון? אבל המציאות היא ממשית. אתה צריך להבין, נכון? אבל הפוטנציאל שאני אומר... אתה יכול להיות חכם הכי גדול בעולם, אבל אתה לא. כן, אבל הפוטנציאל, הפוטנציאל הוא סוג של חלק מהיש. לא קשור אני מסכים איתך שבשורש גם אין פוטנציאל, אני מסכים איתך, מסכים איתך. אני אומר משהו אחר, תבינו שמנקודת המבט של הפוטנציאל, אנחנו הלא ממשיים. נכון. הוא הממשי. הוא ממשי יותר מאיתנו, כי הוא יותר אמונו. כי הוא שם, הוא עוד אנחנו עוד לא קיימים. כי לפני המפץ הגדול, זה היה הפוטנציאל. כאילו לא אנחנו, לא הוא הפוטנציאל שלנו, אנחנו פוטנציאל שלו, כאילו. הוא שהוא מסתכל עלינו מבחינתו הוא הממשי, ואנחנו לא ממשיים. אנחנו הדמיון שלו. ואנחנו מדמיינים אותו, זו מדמיין אותנו. זה בדיוק שאלה שאני חושב. עכשיו שנייה. רגע, לא הבנתי. הוא אומר, דוגמה, אני אתן לך דוגמה. אני רוצה לתת לך דוגמה. פה יש פיל, אין פיל, נכון? יש פה פוטנציאל של פיל? כן. יש פה פוטנציאל, נכון? עכשיו, מה נראה לך יותר ממשי? השולחן הזה, או הפוטנציאל של הפיל? השולחן. לא, מה יותר ממשי עבורך? כרגע... השולחן, זאת אומרת, תראה, זה קיים רק כפוטנציאל, אבל זה קיים באמת, נכון? עכשיו, אם נגיד נסתכל על הדברים בנקודת מבט הפוכה, שעד עכשיו נמצאת בתוך הפוטנציאל של המציאות, אז יש פה פיל, יש פה הכל. האם מנקודת המבט של הפוטנציאל, האם יש פה שולחן ממשי? לא. לא, כי אנחנו בפוטנציאל, עוד אין את הביטוי של הפוטנציאל. ורק מנקודת המבט של הפוטנציאל, אנחנו לא ממשיים. אז
אז יש כאן הפרש של זמנים קודם? זה לא מבטח של זמנים, זה לא הפרש של זמנים, זה רק נקודות מבט שונות על אותו דבר. עכשיו שנייה, עכשיו אני אעזור עוד פעם, הרעיון הוא שיש, שאם פה יש שולחן, עכשיו תסתכלו, נגיד כמו חורים שחורים, נגיד הם בולים את הכל,